שלום, אנחנו בעצמיות הנשמתית וגילויה בתוך החינוך, בזכות החינוך, פרשת שמות וספר משלי. בשיעור הקודם אנחנו ראינו את הפסוק חוסך שפטו, שונא בנו ואוהבו, שחררו מוסר. אנחנו נתאר לפניכן, בעזרת השם, את השבע אישיויות של החברה, חברה ישראלית, אבל גם של כל החברה העולמית, כי האישיויות האלו הם כלל עולמיים. ולפי כל אישיות ואישיות, אנחנו נוכל לדייק מהו הדרך של השבט הזה. השבט הזה שהוא השבט שצריך להשתמש אם לא רוצים לסנוע את הבן. אם אוהבים אותו באמת, ומה שחרו מוסר. האישיות הראשונה, העליונה יותר, שיש בספר משלי, ובחברת בני אדם, הוא האישיות של המבין, ביידיש המייבין. אם כן, המבין הוא אדם שיש לו מחשבה עצמאית, אבל לא ששולף שטויות מן המחשבה שלו, אלא הוא חושב מתוך ידע רחבה של תורת ישראל, ממה שקיבל מספרים, מרבותיו או מהנבואה כשהיה זמן כזה. והוא מבין והוא יודע דבר ומליבו מבין דבר מתור ליבו. ועליו נאמר בספר משלי, בפרק י' ז' פסוק י', תחת גערה במבין מהקות כסיל הרבה, שפירוש הדברים שהמבין מבין מליבו יותר מהכסיל אחרי שמקבל מהמכות. אם כן, ביחס אל המבין, מה הוא חוסר שבטו? אין עניין של שבט ממש, בוודאי ובוודאי, אנחנו נראה שביחס רוב הדמויות אין עניין של שבט של מכות. אלא אם כן לאחד מהשבעה. אבל פה במבין מספיק איזשהו רמז דק, כי המבין לומד יותר מרמזים, מדברים שהם גסים. הוא אפילו מתרחק מן הגסות. ואם כן, רמז קטן הוא כמו שבט. כן? תחת גערה, גערה קטנה. שהיא אפילו בלי הרמת קול. ואנחנו עוברים לדוגמה של הבן החכם. הבן החכם אינו מבין. אינו הבן המבין, הוא לא במדרגת הבן המבין. זה בן מאוד חשוב, אבל הוא לא מגיע לבן המבין. הוא אוהב ללמוד, יודע ללמוד, ויודע שצריך ללמוד. אבל אותו בן הוא צריך איזשהו מוסר אב. בן חכם מוסר אב. ולץ לא שמע גערה. זאת אומרת, הבן החכם צריך את הבא שלו, כל בן צריך. אבל הבן חכם צריך איזשהו מוסר. וזה יכול להיות הדגשה של האבא. האבא ידבר דבר ואמצא שהוא פורס את עניינו לפני הבן, יגביר קצת את הכל. זה לא רמז, זה כבר הגברת הכל. גערה קטנה, בלי דברים קשים עוד, אבל הגברת הכל תוך כדי שהוא מסתכל אל הבן. הבן החכם יקלוט את זה. אגב, בתוך ספר משלי, בפרק ראשון, הדבר הזה בא לידי ביטוי בפסוק חוכמות, בחוץ תרונה, ברחובות תיתן קולה, בראש אומיות תקרא. זאת אומרת שהחוכמה צריכה איזשהו הרמת קול, מעל הקולות, הרעשים של הרחוב, מעל הדיבורים השפלים שיש, צריך להרים את הקול. ולכן הבן חכם הוא מסתפק באיזשהו הערה מילולית קטנה ודקה.
מתחת למדרגת החכם יש לנו את הפתי. הפתי מאמין לכל דבר. הפתי מבין בשטחיות כל דבר. גם דבר טוב מבין בשטחיות, לא מבין את העומק של דבר. וגם דבר שאינו טוב הוא מבין. ואפילו הוא מזדהה. הפתי הוא צריך הוכחה בשטח. הוא צריך דוגמה. ולכן ביחס לפתי יש צורך להראות לו סופו ועונשו של מי שטועה. ועליו נאמר בספר משלי פרק י"ט פסוק כ"ה, לץ תקע ופתי יערים. כשהפתי רואה את הלץ, נגיע ללץ עוד מעט, שהוא מקבל מכות, אז הוא מתחיל להבין. זאת אומרת, הפתי אינו מסתפק באיזשהו רמז, או באיזו הערה מילולית, הוא צריך לראות מה ההשלכה של המעשים. הפתי שנוהג במכוניתו, אחרי שקיבל את רישיונו בשבוע שעבר, אם הוא זוכה, במלכאות, לראות תאונת דרכים, לא עלינו, והוא רואה את התוצאה, אז הוא יבין. הוא יבין עד כמה יש להגביל את המעשים ולחשוב. אנחנו מביאים את הלימוד הזה לרפואתו של הרב אלישע בן בלעה ברטה. והלימוד הזה מבוסס על דברי הדוקטור סגל בספרו סגולות משנה. אנחנו מגיעים לדמות הרביעית, זו של האוויל. האוויל הוא מקביל לפתי, הוא גם מאוד שטחי, והוא עושה הדבר הראשון שעובר לו בראש, הוא ספונטני, אבל הוא ספונטני בלי ידע, והוא הולך לפי מה שמתעורר בליבו, גם אם זה שטות גמור, אין לו מערכת ביקורת עצמית. אין לו העמקה, הוא לא מחפש את האמת, והוא צריך, האוויל הזה, הוא צריך הדרכה. זה במיוחד המצב של הבחור, שהוא בחור שבגיל ההתבגרות הראשונית שלו. אוויל, אוויל כשורה בלב נער. שבט מוסר ירחיקנה ממנו, בכף ב' תדוו. זאת אומרת שהוא צריך תוכחות משמעותיות. הוא צריך גם את הדוגמאות שמביאים לחברו הפתי, וגם הגבלות. כן, הגבלות להסביר לו שכאן הוא במדרון, שמביא אותו לטעות גדולה. ולפגיעה בעצמו ואולי בחברו, אולי בחברה. זה האוויל. יותר גרוע ממנו זה החסר לב. החסר לב הוא מקביל לחכם. החסר לב אינו חושב. אפילו לא התרגל בכלל לחשוב. וחושב שאינו מסוגל לחשוב, אז הוא עזב לגמרי את דרך המחשבה. הוא לא רוצה להשתמש בהיגיון. אינו שם לב, חסר לב. לב זה המחשבה. ואינו לומד במיוחד חוכמה מן החכמים. והחסר לב הזה, הוא צריך הדרכה יותר מדויקת. הוא צריך שנפחוס לפניו שיעור שלם על ההשלכה של המעשים שלו. ונתחיל לעורר אותו שיש חוכמה, שיש דבר שהוא בעל הבנה, והפסוק כאן בשפתי נבון תמצא חוכמה, ושבט לגב חסר לב, במשלי י' י' ג'. אם כן, צריך לעצור אותו לפני שינזק על ידי דיבורים הרבה יותר משמעותיים, מכוונים, מקבילים, ולפעמים גם להגביל את החופש הלכאורה שלו. הכסיל. הכסיל הוא הדרגה היותר מקולקלת לפני הלץ,
שהיא דרגה שאין חזרה. כסיל שונא ללמוד, ושונא מי שמלמד, שונא את החוכמה ושונא את החכמים. מה הוא אוהב? הוא אוהב את התאוות הגשמיות. והוא גם אוהב מאוד מה שהוא חושב, כי הוא חושב שמה שהוא חושב זה הדבר הנכון ביותר, החכם ביותר, והיחיד שיש לחשוב. כתוב בפרק כ"ו, שוט לסוס, מתג לחמור ושבט לגב כסיל. לכסיל הוא צריך כמובן שבט, הוא צריך הגבלה משמעותית, ואפילו להשתמש בכלי שהוא אכסני, אם זה בא לאישיויות אחרות, אבל לכסיל זה הכלי שצריך להשתמש בו, לבייש אותו. להראות לו שדרכו מביא לבושה ולקלון. והיות והכסיל יש לו גאווה לא מעטה, אז הוא יירתע ממחשבותיו הקודמות, מדרכו הקודם, בגלל שהוא מתבייש. והוא לא רוצה להתבייש. הוא לא רוצה להודות שהוא טעה, וזה יפיל את גאוותו. אנחנו מגיעים ללץ. הלץ מזלזל בכל דבר. הלץ לוקח את הדבר היקר ביותר, ועושה מזה משחק. הוא צוחק על הדבר היקר ביותר. הדוגמה של הלץ זה הנוצחות. הנוצחות שלקחה את הברית בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, ועשה כאילו ברית חדשה. כאילו שיש ברית ישנה, זה פסה. זה מצחיק אפילו, זה מלא טעויות. זה לא מתאים, זה לא מותאם לנפש האדם. ואם כן, הלץ הוא צריך מכות. והמכות באים מהאבא אל הלץ, אם חס ושלום יש לו בן לץ, כי אם לא, אותו בן יגיע לתרבות רעה ולמיטה. ואם כן, ראינו כאן שבעה דוגמאות. אנחנו נצטרך בשיעורים הבאים קצת להעמיק על הדוגמאות האלו, למשל להתאים אותם לעמלק, למשל, ולדמויות תנ"כיות אחרות, אבל ראינו שבסופו של דבר השבט שמדובר כאן, חוסר שבטו שונא בנו, הוא לא כמשמעו. מה שמשמעו זה בוודאי להגביל את הבן. איך להגביל את הבן? זה החוכמה. אז קודם כל צריך לדעת שיש דוגמאות ויש רמות שונות ויש כנגדם סוג של רמות של הגבלה. אבל כנגד כל הרמות האלו, בוודאי לכולם, ושחררו ואוהבו שחררו מוסר. זאת אומרת לכולם צריך להקדים לפני שיש הידרדרות הסברים הרחבות. לגבי הדמויות המקולקלות, בנוסף לזה, צריך אכיפה של חוקים ושל מוסר קשה, אבל לגבי הבנים האחרים, העיקר ושחררו מוסר, זה מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו במצרים, יצאנו ממצרים, ואנחנו דומים, כמו שהתחלנו במדרש רבה, לדמות של יעקב, בני ישראל, איש וביתו, עם יעקב באו, כל אחד דומה ליעקב, למה? כי היית ושחררו מוסר, דבר שלא היה אצל עשיו ואצל ישמעאל. שבת שלום.